אנחנו הגענו לפרק ה' ופסוק כ' ג'. אנחנו עוברים לחצי שבט המנשה. כדי להבין איפה אנחנו נמצאים, נסתכל עוד פעם בפסוק שפתח את כל העניין, הוא פסוק י"ח בפרק ה', בפסוק י"ח. בני ראובן וגדי וחצי שבט מנשה מן בני חיל, אנשים נושא מגן וחרב ודורכי קשת ולמודי מלחמה, 44,760 יוצא צבא. כלומר, שלושת השבטים האלה, בני גד ובני ראובן וגד וחצי שבט המנשה, גייסו 44,760 אישי מלחמה. ומה עשו? ויעשו מלחמה עם הגרים ויתור ונפיש ונודם. הלכו להילחם. אנחנו בפרק פסוק י"ח. זה בזה, בעניין הזה היינו עסוקים, שהם הלכו להילחם בבני ישמעאל וכבשו חלק מעצב. למה? כי הם היו רבים. זוכרים? אנחנו למדנו את זה? היו רבים. השבטים האלה רצו להתפשט, להתרחם, אז הלכו לברוך שאז קרא להם נס עצום. ככה למדנו. ויעזרו עליהם ונתנו בידם האגריים וכל שעימהם, כי לאלוהים זעקו במלחמה. אני קורא עכשיו פסוק כף. ונעתור להם כי בטחו בו. ואז היה להם ניצחון אדיר. שני השבטים וחצי, שני שבטים ועוד חצי שבט, היה להם ניצחון אדיר. בסדר? כי השם עזר להם. למה השם עזר להם? הנה אומר רש"י, פסוק כ', ויעזרו עליהם כי השם עזרם. ואתם? ויינתנו בידם והגירים וכל שעימהם, אומות אחרים באו לעזרתם, כיסחו את כולם. לעתור בתפילה. לא, זה כתוב על יצחק ורבקה. זה אותה מילה, מדובר באותה מילה. כמו שיצחק ורבקה עתרו במלחמה, עתרו בתפילה לפני השם. הם עתרו במלחמה, ביקשו מהקדוש ברוך הוא עזרה, והקדוש ברוך הוא נתן להם ניצחון אדיר. תראו מה שכתוב בכף א', וישבו מקניהם, גמליהם, 50,000 וצאן 250,000. לא יאומן, 50,000 גמלים, צאן 250,000, חמורים 2,000, נפש אדם 100,000. זה מדובר רק על שבויים. מדובר על השבויים. כלומר 44,760 חיילים האלה מראובן, גד וחצי מנשה ניצחו אותם ניצחון אדיר ולקחו שלל. קשה להבין איך אתה יכול להסתובב עם כל כך הרבה בעלי חיים ולקחו 100,000 שבויים של האויב. אתם מבינים איזה סוג של גיבורים הם היו? בתנ"ך כתוב לנו על הניצחון על שני העמים על ידי משה רבינו.
האוג והמורי. ועל זה בתנ״ך לא מדברים. לא מדברים בכלל. לא, בתנ״ך מדברים פה, בדברי הימים. שמה לא מזכירים את זה. כן, כן. והמספרים האלה הם מדויקים או זה רק מין דוגמה או גוזמה של משהו גדול? כמו... אם הדברים לא היו מפורטים, יכולנו ללכת לפי מה שאתה אומר. אבל אחרי שאתה רואה שעזרא הסופר פירט את המספר, הוא פירט אותם. הוא אומר לך, גמלים 50,000, צאן 250,000, פי חמש. אני לא חושב שפה מדובר בגוזמה. מדובר, אני לא יודע אם מדע האחרון שבהם. בסדר? אבל רק בשביל להחזיק את הדבר הזה צריך צבא שלם. בדיוק. והם היו 40,000. והם היו 44,760. זה מדויק. 60. הם היו אנשי חיל, אנחנו יודעים על זה. אדיר. יצאו חלוצים הרי לפני. הם היו בנהר... או, יפה. אנחנו עוד מעט נגיע לדבר הזה. באמת הם היו אנשים, כתוב בהמשך. עכשיו אנחנו מגיעים, טוב, אחר כך פסוק כ"ב, אנחנו רק מסכמים מה שלמדנו, כי חללים רבים נפלו, כי מאלוהים המלחמה, שמעתם? ממי המלחמה? כי מאלוהים המלחמה, וישבו תחתיהם, עד הגולה, כוונה, התפשטו, כבשו עד למקום שכבר זה היה הגבול של ארץ ישראל. אז בקיצור, ניצחון אדיר. ואז אנחנו מגיעים עכשיו לחצי שבט מנשה. כמו אנחנו, פעם שעברה עד הגולה, שלשו עד גלות. כן. עכשיו, פה ספר דברי הימים בא לפרט לנו משהו שקשור לחצי שבט המנשה. עכשיו, לפני שניכנס לזה, אני רוצה קצת לחזור אחורה. למה? בגלל שכל הסיפור הזה שאנחנו עכשיו שומעים על ראובן, גד וחצי מנשה ועל הניצחון האדיר הזה שניצחו כל האגרים, האגרים זה צאצאי הגר. זאת אומרת, בקיצור, מדובר בישמעאלים. בסדר? אנחנו מזכירים את זה בתהילים, אגב. המון והגרים. זה היה מלחמת חובה או מלחמת חושות? המלחמה הזאת של ראובן ובני... זה שאלה טובה, מה שאתה שואל. איזה סוג מלחמה זה היה? באמת, זו שאלה מעניינת. כי פה כתוב בפסוק פסוק י"ח, בני ראובן וגדי וחצי שבט מנשה, מין בני חיל, אנשים נושאי מגן וחרב ודורכי קשת ולימודי מלחמה 44,790 יוצאי צבא, כן, ויעשו מלחמה עם הגריעים טור ונפיש ונודב, לא כתוב למה עשו מלחמה. כן, כתוב בפסוק י"ט ברש"י, כולם בניו של ישמעאל, נכון? ולמה עשו מלחמה? זו שאלה טובה. עכשיו, אפשרות ראשונה, יכול להיות שהם הרגישו איום מצידם. יכול להיות שהם... כבר בזמן הזה. כן, זה סיפור ישן, הסיפור שלנו. עם זה, אתה רואה שדוד המלך מזכיר אותם. דוד המלך בתהילים. פי ג', בטח, אנחנו כל הזמן אומרים את הפרק הזה. תבדוק את זה. נכון, כל הזמן אנחנו אומרים את הפרק הזה. היה בעיה, אז מרגישים, הרגישו איום. כי זה היה בגבול שלהם. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יחותו, העולה אדום וישמעאלי מואב ואגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור,
גם אשור נלווה עימם. רק תראה מה זה, זה אומר שכולם היו נגד ישראל באותו זמן, אותו יחזית. מה, דוד המלך? בפרק הזה? כן, כן. כל מי שיכול להיות נגד ישראל הוא נגד ישראל. דוד עושה לנו את הרשימה. עכשיו הם, יכול להיות שהרגישו איום מצידם, יכול להיות שהם התרחבו ואמרו, זה בעצם אמור להיות חלק מארץ ישראל, אז הלכו וכבשו. עכשיו צריך לזכור, הסיפור של השבטים האלה הוא סיפור ישן נושן. למה? כי הוא התחיל בתקופת משה רבנו. בסוף פרשת מטות, כזה ידוע, פנו אל משה רבנו להישאר מעבר לירדן. כולם מכירים את זה, נכון? מי פנה למשה רבנו? שני שבטים פנו למשה רבנו. שני שבטים פנו למשה רבנו. ויענו בני גד ובני ראובן לאמור, את אשר דיבר אדוני אל עבדיך כן נעשה. אנחנו נבוא חלוצים לפני אדוני, ארץ כנען, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. כמו שרבינו בא אליהם בטענות, ככה אתם רוצים לשבת פה בשקט ובשלווה ולעשות קייטנות בזמן שהאחים שלכם ילחמו וירבשו את ארץ ישראל. הוכיח אותם קשות, אמרו, מה פתאום, אנחנו נהיה חלוצים, נהיה לפני כל הצבא בכלל. טוב, בסדר, מי מדבר? אני שומע בני גד ובני ראובן. ויתן להם משה, לבני גד ולבני ראובן ולחצית שבט מנשה בן יוסף, את ממלכת סיחון מלך האמורי ואת ממלכת עוג מלך הבשן, הארץ להריה בגבולות הרי ארץ אביב. איך הגעת פתאום לחצי שבט מנשה? הם לא פנו. חצי שבט משה. אבל הם לא פנו. הם לא ביקשו. אני שמעתי שמשה שלח אותם משהו לשמוע עליהם. אז הנציב מחדש שבעצם זה יוזמה של משה רבנו. באמת שני השבטים שפנו אל משה רבנו היו רק ראובן וגד, לא מנשה. ולמה משה רבנו פתאום פונה לחצי שבט מנשה? חצי שבט מנשה זה לא ככה לסתם, טוב, חצי יעבור לפה. לא ככה, הוא בדק. מה הוא בדק? הוא בדק שיהיו בהם גדולי תורה. ולמה הוא עשה את זה? הוא ביקש מגדולי החכמים שבצוות מנשה להיות יחד עם גד וראובן מעבר לירדן. למה? כי משה רבינו אמר, איי, אם יישארו שם שני שבטים לבד והם מנותקים, כי הירדן פעם זה לא מה שיש היום. פעם הירדן זה היה ירדן, היה נער גדול. והם יהיו בעצם רחוקים מן העם ואולי מנותקים מן העם, עם הזמן ישכחו בכלל את המחויבות שלהם לתורה ולמצוות, ובכלל הקשר עם הכלל ילך ויחלש. אז מה עשה משה רבנו? הוא פנה לחצי שבט המנשה. מי זה? החכמים. אמר, רבותיי, בואו לכאן, קיבלתם שליחות. איזה שליחות? אני מבקש מכם להפריש מכם חלק מן השבט לשבט עם גד וראובן. מה? אנחנו לא רוצים להתחלק, אנחנו שבט אחד שלם, אנחנו אוהבים אחד את השני, כל שבט רצה לשבת ביחד, כל שבט הוא שבט. אני מבקש מכם למלא שליחות. טוב, אז קיבלו את השליחות. עכשיו, משה רבנו הרוויח שני דברים. דבר ראשון, הוא הרוויח שיהיו שם אנשי תורה, והדבר השני שהוא הרוויח, שכל הזמן חצי שבט מנשה היה נוסע לחצי השני כדי להיפגש. היו עושים
ימי עיון ביחד, מנגל ביחד, כל מיני דברים. ביחד. כל ביחד נפגשים. ואז על ידי זה, והיו על ידי זה מה? שומרים על החיבור, שומרים על הקשר ולא נותק. אז היה גשר שכל הזמן עברו עליו. לאן אתה הולך? לראות את המשפחה. יש לי משפחה בצד השני. הבנתם? זה מה שמשה רבנו הרוויה. עכשיו באים לדבר איתנו על אותו חצי שבט מנשה שמשה רבנו נידב להיות עם גד וראובן. לא שמח על גד וראובן. מה? האופי של גד וראובן היו קצת פחות חזק. ברור. אז משה רבנו ידע שיש בזה סכנה. צודק שלא. ידוע שראובן וגד הם היו צריכים. ההוכחה שכשהם הגיעו מעבר, כשהם הגיעו לצד המזרחי של הירדן, אמרו אנחנו נשארים פה. זה כבר אומר משהו. למה? כי יש לנו פה מרעה, ויש לנו הרבה מקנה, ואנחנו מרגישים טוב, ומקום מאוד יפה שם, מה עם ארץ ישראל? לא, זה בסדר, אנחנו קרובים. אבל כמובן, זה משהו מראה על האופי שלהם. העובדה שהם מוכנים להישאר בצד ההוא של הירדן, זה מראה על האופי, כי ההוא זה לא ארץ ישראל, הלב של ארץ ישראל. טוב. זאת אומרת שהשבט מנשה קיבל חלק גם מעבר לירדן, נכון. וגם מצד השני. נכון. בטח. קיבלו שני חלקים. קיבלו שני חלקים שיספיק לשני החלקים. בעצם אם רוצים להחזיק בין כל ארץ ישראל ושני אגדות ירדן, היו צריכים לתכנן, להשאיר שבטים שם כדי להחזיק. אם זה ארץ ישראל, צריך לשבת שם. לא להשאיר את הריק, כי אין ואקום, אין... התכנון היה צריך להיות כל מקום של ארץ ישראל, שישבו שם יהודים. מה, למה אתה חושב שלא הייתה תוכנית כזאת? כי ראובן וגד הציעו, אנחנו נשאר כאן, וזה הפתעה בשביל משה. לא, משה לא תכנן להשאיר כאן שבטים. לא. משה רבנו, הוא בעצמו הקים שמה שלוש ערי מקלט. ערי מקלט, אבל בלי שבטים. בלי... אתה מקים ערי מקלט כשאף אחד לא גר שם? בשביל מי? בשביל עמון ומואב? בשביל מי הוא מקים ערי מקלט? משה מופתע ש... לא, התוכנית הייתה הפוכה. התוכנית הייתה שכולם בשלב ראשון יכבשו את ארץ ישראל בצד המערבי של הירדן, ולאחר מכן, אחרי שיכבשו את לב הארץ, יפרישו אנשים שיעברו לשם ויחזיקו את הצד המזרחי של הירדן. בני גד ובני ראובן הזדרזו והקדימו ואמרו, הגענו. לא הגענו. לכן משה רבנו כועס עליהם. כי הוא אומר, מה, אתם רוצים להשאיר את אחריכם לכבוש את ארץ כנען? אתה יודע מה זה לכבוש את ארץ כנען? לכבוש את ארץ כנען זה כמו לכבוש היום עד איראן. זה היה קשה מאוד. המקנען היו לוחמים, אכזריים, מושחתים. צריך את כולם. לכן משה רבינו בא בטענות. אז מה שקורה עכשיו שיש לנו חצי שבט המנשה, הוא נמצא בצד השני של הירדן. ומה אנחנו עכשיו נשמע עליו? ובני חצי שבט מנשה ישבו ב... ארץ, איזה ארץ? מבשן עד בעל חרמון וסניר והר חרמון המה רבו. מה הכוונה המה רבו? היו רבים. הגאון מבילנה, הגרא, אומר לנו דבר מאוד מעניין על האר הזה שנקרא חרמון. בואו תסתכלו בפסוק כ"ג מה אומר הגרא.
וסניר והחרמון, ההר בארבעה צדדיו. מתברר דבר מאוד מעניין, הר החרמון, שהוא הר הכי צפוני של ארץ ישראל והכי גבוה, היה לו שם לכל אחד מארבע רוחות. והוא מסביר לנו, נקרא כל צד בשם אחר. מצפון צידונים כראו סיריון, והאמורים ממערב כראו סניר, ולמזרח נקרא סיון, ולדרום נקרא חרמון, והם ישבו מזהם. חצי שבט מנשה ישבו במערב ודרום ההר. אגב, באיזה חלק אנחנו יושבים היום בחרמון? דרום. אנחנו יושבים בדיוק במקומות האלה. בדרום החרמון אנחנו יושבים, אנחנו עולים מן הדרום, עולים לחרמון, ככה אנחנו עושים היום. באים מהדרום, עולים לחרמון, והחלק המערבי, והם ישבו במערב ודרום ההר, ולמה הוצרח להם כל כך, ולמה החצי שבט מנשה התפשט עד שהוא הגיע לאותו מקום, למה? מפני שהם רבו. הכוונה היו רבים, חצי שבט מנשה הזה התפתח או התפתח, הם היו חזקים וגם התרבו מאוד, והם תפסו את החלק הכי צפוני של הארץ. מזכיר לי להבדיל הדרוזים, יש דרוזים שיושבים בצד הסורי ויש דרוזים שיושבים בצד שלנו, בארץ ישראל. בסדר, 100%. הנקודה הצפונית, באותו נקודה אולי הייתה החרמון, אבל לפי המפות של ארץ ישראל הצפונית, הרבה יותר צפון מה שזה, לא? מה הצפונית? הנקודה הצפונית של המפת של ארץ ישראל, המובטחת. אמור להיות הרבה יותר צפונה, נכון? צפון מזרח, אתה מבין. כן. לא צפון, צפון מזרח. כן. כן. טוב, אז בקיצור, שבט מנשה הוא הגיע לשם, ככה מספר לנו הספר הזה. עכשיו אנחנו יודעים שלחרמון יש ארבע צדדים, אנחנו יודעים שחצי שבט מנשה הגיע לשם, ואלה ראשי בית אבותם, ועפר, וישעי, ואליאל, ועזריאל, וירמיה, ועודביה, ויחדיאל, אנשים גיבורי חיל. עוד פעם, נדע שכולם היו גיבורים גדולים, אנשי שמות, ראשים לבית אבותם. ואז, כחששו של משה רבנו, ההישג מסתבך. וימעלו באלוהי אבותיהם. ויזנו אחרי אלוהי עמי הארץ, אשר ישמיד אלוהים מפניהם. ויער, ויער זה מלשון להעיר, לעורר. ויער אלוהי ישראל את רוח מפול מלך אשור, ואת רוח ציגלת פילנסר מלך אשור, ויגלם למי? לראובני ולגדי ולחצי שבט מנשה, ויביאם לחלח וחבור והרע ונהר גוזן עד היום הזה. גם שבט מנשה שנשלחו לחזק אותם, גם הם נגררו. כלומר, כשכתוב וימעלו בתחילת פסוק כ"ה, על מי נאמר וימעלו? על כולם. על כולם.
לא דווקא על חצי שבט מנשה, אלא מכיוון שהוא פתח פה, הכתוב פתח פה בבני בי"ד ח', הוא פתח בבני ראובן וגדי וחצי שבט מנשה. עכשיו כאילו, ואם עלו, פסוק כ"ה זה ממשיך את פסוק י"ח. אומר, אתה רואה עכשיו, טוב, אז יש לנו שני שבטים וחצי שמה מעבר לירדן, והם התפשטו, כבשו את הגרים, הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים ונפלאות גדולים, והמנשה עלו עד לחרמון וכו' וכו'. ואז משה רבנו חשש, קרה שבגלל הריחוק ובגלל אולי השלווה, אולי ההצלחה הכלכלית האדירה, תראו לעצמכם שלקחו רק השלל שהם לקחו מהגירים, מזה אתה יכול לחיות לא יודע כמה זמן, כמה שתאכל בשר זה לא, זה, אתה לא תצליח. אז ההצלחה הייתה להם הצלחה אדירה, כמו שהם הרגישו אגב, גד וראובן כשפנו אל משה רבנו. ידעו שמעבר לירדן תהיה להם הצלחה גדולה מאוד, ואז בא הקלקול. הקלקול הזה, רבותיי... נשמע נשרון בעברה. בדיוק, נכון מאוד. וזה התחיל, ואיפה זה התחיל? שם. איפה העסק התחיל? שם. תמיד במי שלא נמצא מחובר ללב, הלב זה ירושלים. הלב זה לב הארץ. מי שלא מחובר, כן, אז הוא נחלש. עכשיו, הסיפור הזה הוא מסופר באריכות. מה שכאן נאמר לנו בקיצור, הוא מסופר באריכות. איפה הוא מסופר באריכות? על הדבר הזה, על הדברים הקודמים, לא באריכות. אבל פה, באריכות. איפה? בספר מלאכים. בספר מלאכים, שמה החכמים, כן, שכתבו את ספר מלאכים, הם החליטו שפה צריכים להגיד מה קרה לנו, איך הגענו למצב הזה, שמה שהיה בהתחלה הצלחה אדירה, לאט לאט התפורר הסיפור. ובדיוק הסיפור והסתבך, הדבר הסתבך. זה מתחיל בספר מלאכים בפרק ט"ו. בספר מלאכים בפרק ט"ו, אני אקרא לכם מי שרוצה לראות, בפרק ט"ו בספר מלאכים ב', מתחילים ככה, נותנים לנו את המגבלה בין מה שקורה במלכות יהודה לעומת מה שקורה במלכות ישראל. שני השבטים וחצי האלה, לאיזה מלכות הם שייכים? למלכות ישראל. זאת אומרת, הם בכלל רחוקים. בשנת 39 שנה לעזריה מלך יהודה. עזריה זה עוזיהו. בשנת 39 שנה למלכות עוזיהו, עזריהו נקרא פה, מלך יהודה מלך מנחם בן גדי על ישראל עשר שנים בשומרון. והיה שרה בעיני אדוני, לא שר מעל חפתות ירובעם בן נבט, אשר החטאתי את ישראל כל ימיו. מאז ירובעם בן נבט, יש למלכות ישראל בעיה מאוד גדולה. הם הולכים בדרכו. בפול מלך אשור על הארץ, וייתן מנחם לפול 1,000 כיכר כסף להיות ידיו איתו להחזיק הממלכה בידו. כלומר, מה הוא עושה? בא מתייצב מלך אשור, הוא אומר לו, מה תרוויח מזה שתרבוש פה זה? אתה רוצה כסף? 1,000 כיכר כסף. אני לא יודע אם היום אנחנו יודעים להגיד את הסכום הזה. הוא אומר, מה אתה תרוויח? אתה צריך כסף, נכון? לא, הנה, קח כסף, תן לי להמשיך להיות מלך, העיקר תחזיק אותי פה,
ואל תעשה לי צרות. בסדר? וייתן מנחם לפול אלף כיכר כסף. עכשיו הזכרנו אותו, נכון? נכון שהזכרנו אותו עכשיו? את פול. כן, זה אותו מלך. מלך חשוב. נכון? ויער אלוהי ישראל את רוח פול. מלך חשוב, פסוק כבר. זהו. אז זה מתחיל, הסיפור מתחיל איתו. בא פול, מלך אשור על הארץ, וייתן לכם לפול אלף כיכר כסף להיות ידיו איתו, להחזיק המלך בידו. ויוצא מנחם את הכסף על ישראל. מה הוא עושה? אז מכיוון שזה סכום אדיר, אז הוא הציל את המס הזה על כל ישראל. ברור, נכון? על ישראל, על כל גיבורי החיל, לתת למלך אשור 50 שקלים כסף לאיש אחד. וישוב מלך אשור ולא עמד שם בארץ. טוב, קיבל הרבה כסף, אמר בסדר, זה שווה, חזר הביתה עם כל השלל. ויתר דברי מנחם וכל אשר עשה, לא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישקע מנחם עם אבותיו, ואם לא פקח היה בנו תחתיו. עכשיו, כמובן הסיפור לא נגמר. למה? כי מי שבא אחריו וכל מלך שבא אחריו המשיך את הדרך. אז כל פעם הקדוש ברוך הוא את מי הוא שולח? מלך אשור. עד מצב שבו בסוף המלך אשור הגלה את שני השבטים וחצי האלה. וזה מה שאנחנו עכשיו קראנו, שהם נעלמו עד היום. אחרי פול, אצלנו נקרא פול, פה נקרא פול, מלך אשור. ובא תגלת פיל נסר. כל מלך אשור שבא, היה עוד שלישי, שלמנסר. עוד השלישי, יש עוד שלישי גם. הנה, שלמן עשר. יש לנו פה שלושה מלכים משור, שכל פעם באים, מנסים בהתחלה לרצות אותם בכסף, בשוחד, ובסוף לקחו אותם, את שני השבטים וחצי האלה, והם הראשונים שגלו הרבה לפני גלות בבל. אנחנו עוד לא בגלות בבל. גלות בבל זה מלכות יהודה. מי שגלתה בבבל זה מלכות יהודה. מלכות ישראל גלתה לפני זה. על ידי מי? מלך אשור. ופה יש לנו כבר שני מלכים ממלכי אשור שמוזכרים. ובספר מלכים אתם יכולים למצוא גם את השלישי, כן? בשנת 12 לאחז מלך יהודה מלך הושע בן אלה בשומרון על ישראל 9 שנים, והיה 10 בעיני אדוני, רק לא כמלכי ישראל אשר ירו לפניו, פחות מי, עליו עלה שלמן 10 מלך אשור, ויהיה לו הושע עבד, וישב לו מנחה. עכשיו אותו מלך אשור, מה קרה איתו? וימצא מלך אשור בהושע קשר אשר שלח מלאכים אל סו מלך מצרים, ולא אלא מנחה למלך אשור כשנה בשנה. כלומר הוא מרד, הושע בן אלה, הוא מרד במלך אשור, והוא עשה ברית עם מצרים, כאילו להתפטר ממלך אשור. מלך אשור היה לו מודיעין, הוא שמע על הדבר הזה, שמלך ישראל הלך לקשור קשר עם מצרים נגדו, וגם לא הפסיק לשלם לו את המס. אז מה קרה?
ויצרהו מלך אשור, ויעשרהו בית כלא, ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון, ויצר עליה 3 שנים, בשנת התשיעית להושע, הושע בן הלה, לחד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה. ויושב אותם, איפה? הנה בבקשה, מה שכתוב פה. תסתכלו איפה הוא יושיב אותם, בסוף פסוק כ"ו. איפה הוא יושיב אותם? אני אקרא לכם. ויושב אותם בחלח, רואים סוף פסוק כ"ו? בחלח ובחבור, הנה בבקשה, נער גוזן וערי מדי. אצלנו כתוב בדברי הימים שזה עד היום. זהו, זה הסוף. כלומר, לצערנו הרב, אותם 2.5 שבטים, בהתחלה זה התחיל בהם, אחר כך זה המשיך, כי מלך אשור קיבל תיאבון. אחרי שהוא הצליח להגלות את 2.5 השבטים, הוא אמר למה לעצור פה, המשיך עד השומרון, לקח את כל השבטים שהיו בשומרון, הגלה אותם, ואנחנו קוראים לזה, יש לנו שם לדבר הזה, אנחנו קוראים לזה גלות עשרת השבטים. וגלות עשרת השבטים היא הגלות הכי קשה. למה היא הגלות הכי קשה? אין לנו מושג מי הם ואיפה הם. הם בלשון של חכמים, יש להם שם, הם נקראים נידחי ישראל. יש ובאו העובדים בארץ אשור. שמעתם? העובדים באלף. ובאו העובדים בארץ אשור. והנידחים בארץ מצרים. והנביא מנבא שלעתיד לבוא, כל אלה שנעלמו ולא הפסיקו לחפש אותם, תדעו לכם, לא הפסיקו לחפש אותם. בתקופה מסוימת היו הרבה שמועות במאה ה-17 שיש אנשים שזיהו אותם בכל מיני מקומות בעולם, את עשרת השבטים, והתעוררה רוח עצומה שהנה המשיח מגיע כי מצאו את עשרת השבטים. היה סיפורים שלמים באותה תקופה. כן, זה לא פלא שגם נולדו משיחי שקר. כן, ברור. כי יש תמיד מישהו שעולה טרמפ, קבוע. באותו רגע היו צרות איומות, אנחנו בסוף תקופת האינגיזיציה, עדיין סוף תקופת האינגיזיציה, ויש צרות איומות. מה? ונכון, צודק שלום, באוקראינה, שמה באוקראינה, כל מזרח אירופה פוגרומים נוראים, אז יש כל מיני זה, יש כל מיני אנשים שבאים לספר לחכמים שהם ראו כל מיני אנשים משונים, מיוחדים, גיבורים גדולים. כל פעם שמישהו בא להעיד, הוא אומר, הם אנשים גיבורים מיוחדים, אף אחד לא יכול לנצח אותם. ככה סיפרו. וזה מעניין, כי זה בדיוק תואם את מה שאנחנו למדנו היום, שהם היו גיבורי על, אף אחד לא יכול לנצח אותם. יש כאלה שאמרו שראו אותם אצל הטרטרים שם, יש כאלה שאמרו שראו, כבשו את אמריקה, שראו אותם בערים בדרום אמריקה, והמקומיים אמרו שהם יודעים על אנשים שגרים שם בערים, ואף אחד לא יכול להתקרב לשם. כל מיני עדויות מיוחדות על כל מיני אנשים בעולם שמסתובבים ומזכירים את הגבורה של 2.5 השבטים האלה. מה שלא יהיה, רבותיי,
כשיש יותר מדי הצלחה, זה מסוכן. זה המסקנה. שבוע טוב.